תפילה יש את הכוונה הנכונה. יש עניין גדול שלפני כל תפילה ולפני כל מצווה שאנחנו עושים, להגיד לשם יחוד קודשה ברוך הוא. למה זה כל כך חשוב שלפני כל תפילה ולפני כל מצווה שאנחנו עושים, להגיד לשם יחוד קודשה ברוך הוא? מרן החידה כותב שכשבן אדם עושה עבירה, הוא בורא מלאך רע, מלאך של הטומאה. עכשיו רבותיי, כל בן אדם עושה עבירה. אנחנו יודעים מה שקהלת כותבת, שאין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. שאין דבר כזה שצדיק מושלם בעולם שהוא עושה רק מצוות ואין בו עוון. דבר כזה לא קיים, העניין של בן אדם שמושלם. לכל בן אדם יש לו את המכשולות שלו, לכל בן אדם יש לו את הפגעים שלו, לכל בן אדם יש לו הדברים שהוא נופל בהם. גם ידוע לנו מה שהגמרא במסכת בבא בתרא כותב, שאפילו צדיקים גדולים נכשלים באבק לשון הרע. שאפילו הצדיקים הגדולים נכשלים באבק לשון הרע. שזה הלשון הרע הכי פחותה שקיימת. עכשיו מרן החידה כותב שכשבן אדם עושה עבירה, הוא בוראה מלאך של הסטרחה. מלאך רע. אותו מלאך רע עומד מעל הבן אדם. וכשבן אדם הולך ומתפלל ועושה תפילין ועושה מצווה, שהקדוש ברוך הוא מוריד לו ברכה, שהקדוש ברוך הוא מוריד לו את השכינה, את הקדושה על אותו בן אדם, אותם מלאכים של הקליפה רצים וטורפים את הברכה שהאדם הזה מקבל על ידי התפילה ועל ידי המצווה. שכביכול שכשבן אדם שיש בו מחזיק עבירות בידיים שלו, שהוא מתפלל ושהוא עושה מצוות, אותה ברכה, אותה קדושה שיורדת לאדם, למעשה אותם מלאכים של העבירות יורדות וטורפות את הברכה של האדם. שזה דבר, רבותיי, דבר מפליא. שעד שהבן אדם מגיע למצב שהוא מוריד קדושה על עצמו, אותם מלאכים באים וטורפים את הקדושה שלו. הזוהר הקדוש בפרשת שלח לך בדף רשון ח', שם אומר דבר מפליא. שם הזוהר אומר שלפעמים אותו סתרה אחראה, אותם מלאכים של חבלה, יביאו את האדם לידי מצווה, הם ידחפו את האדם לעשות מצווה, בשביל שכשהאדם הזה יעשה את המצווה, שהוא יורה את הקדושה, אותם מלאכי חבלה ירדו ויטרפו את הברכה, ויטרפו את הקדושה שאותו באדם מוריד. שלמעשה על ידי התפילה, על ידי המצווה שהאדם עושה, כשיש לו עבירה ביד שלו, הוא מחזק את הקליפה, חס ושלום רבותיי. והרבה מקובלים והרבה צדיקים גדולים דיברו על העניין הזה, כשבן אדם חוזר בתשובה, שאדם בתהליך חזרה בתשובה, והוא מגיע ומתפלל ועושה מצוות, הוא נמצא בבעיה גדולה רבותיי. בגלל מתי שהוא עושה מצוות, מתי שהוא מתפלל, מתי שהוא מוריד את הקדושה על עצמו, כשהוא עדיין עושה עבירות, הוא למעשה מחזק את הקליפה. ומצד אחד, אם הוא יתפלל ויעשה מצוות מתי שהוא חוזר בתשובה ועדיין יש לו את העבירות האלו בידיים שלו, הוא מחזק את הטומאה ומחזק את הקליפה. ואם הוא לא יתפלל והוא לא יעשה את המצוות האלו, הוא יענש על הביטול תפילות האלו. אז מה יעשה במצב כזה? אז הזוהר הקדוש אומר דבר מפליא. הזוהר הקדוש אומר שאותם מלאכי חבלה, הם יש להם את הבחינה של כלבים רעבים. והבשר, התפילה שאנחנו מתפללים, הקדושה שיורדת בשעת התפילה ובשעת המצוות, זה יש לזה את הבחינה של בשר. אם אנחנו רוצים שאנחנו נקבל שפע ואנחנו נוכל ליהנות מהברכה ונוכל ליהנות מהקדושה שיורדת על האדם בשעת התפילה, הוא צריך לקחת אותם בשר ולהגביע את הבשר על שולחן גבוה, של אותם כלבים לא יוכלו להגיע אליו. ואיך אנחנו מגביעים את התפילות, מגביעים את הבשר על שולחן גבוה, שאותם כלבים לא יכולים להגיע אליו? על ידי לשם יחוד קודשה בריך הוא. שהאדם עושה לשם יחוד קודשה בריך הוא, הוא מייחד את התפילה, הוא מייחד את הקדושה שהולכת לרדת עליו, רק לשם יחוד, לקדוש ברוך הוא.
ועל ידי הייחוד הזה שהאדם סוגר את התפילה ונועל את התפילה רק לקדושה, אותם מלאכי חבלה לא יכולים לגשת, לא יכולים להגיע לאותם קדושה, והם למעשה אנחנו מרעיבים אותם. על ידי שאנחנו אומרים על השם לכות קודשה ברוך הוא, אנחנו מרעיבים את הסתרה אחר. וכשאנחנו עושים את זה, אנחנו מחזקים את הקדושה, ואנחנו יכולים ליהנות מכל הברכות שהאדם מקבל כשהוא מתפלל. רבותיי, ישנם אנשים שאתם רואים אותם, מתפללים עם כל הכוונה. הם עושים את כל הדברים הטובים שאפשר לעשות. הם מניחים תפילין, אבל הם לא רואים את הברכה שלהם ביום יום. הברכה לא שורת בהם. וזה, רבותיי, נובע מדבר אחד פשוט. שאותם אנשים בעבר שלהם, או באותו זמן שמתפללים, הם נופלים בכל מיני עבירות. אבל אותם עבירות בורות את אותם מלאכים שהם למעשה טורפים את הברכה של האדם. אז אפילו אותו בן אדם היה מגיע לו שיהיה לו ברכה ויהיה לו הצלחה ויהיה לו קדושה, אבל זה לא יורד אליו. למה? בגלל אותה קדושה, אותה ברכה נאכלת על ידי הסתרה אחר. אז בשביל שבן אדם ישמור והוא יוכל ליהנות והוא יוכל להתקדש באותם תפילות, באותם מצוות שהוא עושה, שכל אחד יקפיד שלפני כל תפילה, לפני, במיוחד לפני תפילין, לפני תלית, לפני כל תפילה ותפילה שהאדם עושה, לומר את לשם יחוד קודשה בריך הוא, ורק על ידי זה הוא יוכל ליהנות מהברכה, הוא יוכל ליהנות מהקדושה שהאדם מוריד בשעת התפילה. שזה דבר יסוד גדול שאנחנו כולנו חייבים לקחת את הדבר הזה, ושזה יהיה שרוש בנו בכל יום ויום ובכל רגע ורגע שאנחנו עושים מצווה, אף פעם לא לשכוח את העניין הגדול הזה של לשם יחוד קודשה בריך הוא.